להכין סלט קצת שונה, מנגו עם אבוקדו, מתוק, מלוח, איך זה הולך? אצלנו המנגו נתפס בתור קינוח, אבל מנגו מסתבר שיכול ללכת עם מלח ועם צ'ילי. אם אנחנו קצת זזים לצד היותר קריבי, זה מה שקורה שם. נתחיל בשומר. בשומר. את אוהבת שומר? שומר זה השם שומר אותנו. השם שומר אותנו? כן, זה שם שלא שומר, שומר אותנו. אוקיי, אם את אומרת, מעכשיו נתחיל להשתמש יותר בשומר. כן, רק בשומר. יפה. איזה יופי. וצריך להיזהר, הסכין חדה. מצד שני, זה מאוד נוח לחתוך שומר. אתה לא שתית היום, אני לא מסכימה עם זה. מה, שתית לי לימונדה. אני לא מסכימה, אתה חייב לשתות. איך היא דואגת לי, איך היא דואגת לי. איך אני אוהב את הריח של השומר. יש כאלה שלא אוהבים, כל הריח הניסי הזה. אני מאוד אוהב. גדלתי בבית מרוקאי, סלט בכל יום שישי, בשבש. סלט מאוד טעים, עם הרבה לימון. עכשיו, אני מוסיף גם בצל סגול. לחיים. לחיים. לחיים טובים, הרבה עבודה, בריאות, בריאות, בריאות. בריאות. וטיפים, עותק. טיפים. איך היום יש טיפים היום? לא, עוד לא. לא, לאט לאט, בסדר. יפה. בצל סגול, שומר, יש לנו בפנים. פיפל אדום, גמבה, מתוקה. גם נכנסת לסלט שלנו. אמא. אמא. יופי, מה נשמע? אתם דומות? הבת שלי הגדולה שלי, הבחורה שלי. די, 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 די. עכשיו נכנס המנגו. אני עובד דווקא במקרה הזה לא עם מנגו מתוק מדי, ומה שחשוב לי, שהוא יהיה קשה. דווקא בדרך כלל אנחנו רוצים ואנחנו נוגעים ומחפשים מנגו שהוא כבר בשל. חפשו מנגו שהוא לא מתוק, שהוא קשה. ופותחים גם לרצועות, דקיקות, והוא משתלב מעולה עם המנה. הוא נותן רעננות לסלט. זהו, עכשיו, מיץ מלימון אחד שלם, שכבר סחטתי לפני, מלח גס, כפית אחת, פלפל גרוס, חצי כפית, שחור, כוסברה, אלים, שתי כפות, שמן זית אנחנו מאוד אוהבים. 4-5 כפות, ורוצה להגיש את המנה עם נאצ'וס. מה זה בעצם נאצ'וס? טורטיה, שזה בעצם לחם שבדרך כלל אנחנו פוגשים אותו במקסיקו, כל הצד הלטיני. לוקח את הטורטיות, אני פשוט רק מניח ככה את הסכין ויוצאים לי המשולשים שאתם מכירים אותם בשם נאצ'וס. יפה, עכשיו סיימתי לחתוך את הטורטיות, מניח אותן בצד, ומה שאני עושה עכשיו, אני מחמם שמן תירס, שמן קנולה, בסיר שיהיה לי נוח לטגן, שלא יקפוץ עליי חלילה. ברגע שהשמן חם, אז אנחנו מטגנים. הלו מלך, מה הבאת היום לשם את זה? זה מה שהמלכה נתנה למלך. אתה עייף, זה מהמשפחה של הבקלאות. אה, זה אתה עייף? אתה עייף. וואי, וואי, זה דבר טעים. אני טעמתי פעם ראשונה, אתה עייף, בשוק באקו, לפני כמה שנים. עכשיו יש לנו בשוק פה. זה עושים את זה על פלטה גדולה. נכון. קטנים קטנים כאלה, זה בלילה של בצק, ואז שמים את הגבינה בפנים? לא, זה נגוזים. זה רק נגוזים? כן, נגוזים בקצת. וואו, וואו, וואו. בקצת סירופ. זה קצת עם דבש, טעים. צריך לדעת גם לקחת הפסקות משם. אנחנו לא רק... פעם הפסקות. טעים, טעים. איזה טעים. זה מתפנק, לא? זה עולה, שמעון. שמברך אותך, סגר. שמברך אותך, אל. אמן. שמברך אותך. שמעון תמיד מפנק אותנו בדברים טעימים. תמיד. ברגע שהשמן חם, אני לוקח את הטורטיות, מכניס אותן פנימה, לסיר, ואני הופך אותן מטורטיות לנאצ'וס. תכף הם יתנפחו, הם יתפסו גוון.
טוב, לסלט שלנו לא נשאר עוד הרבה דברים להוסיף. הדבר הבא, בצל ירוק. יפה, הנה הנאצ'וס מוכן. ו... אוקיי, עכשיו, לוקחים אבוקדו. אפילו עוד אחד. מלח גז בצורה ישירה על האבוקדו. פלפל גרוס. כמות נדיבה מהסלט שלנו. תראו כמה הוא רענן, כמה הוא צבעוני. לוקחים את הנאצ'וס. ו... פשוט מכניסים את הנאצ'וס למנה. וואו! תודה, תודה, איזה כיף.